מסכת ראש השנה דף כ"ח, נתחיל מסוף העמוד הקודם. אמר רבה, שמע מקצת תקיעה בבור ומקצת תקיעה על שפת הבור. מה הכוונה? כעת אנחנו מבינים שמדובר פה על אדם שעומד בשפת הבור. הבעל תוקע נמצא בתוך הבור, התחיל את התקיעה בתוך הבור ויצא בחוץ. אותו אדם את החלק הראשון שמר אותו בפסלות. למה? כי החלק הראשון זה היה מעורבב בו כל עברה וכל שופר. לאחר מכן הוא יצא, את סיום התקיעה איך הוא שמע? רק כל שופר. מה הדין? אומרת הגמרא, מלמד לנו רבא שהוא יצא ידי חובה. עוד דין, מקצת תקיעה קודם שיעלה עמוד השחר, מקצת תקיעה לאחר שיעלה עמוד השחר, ידוע. מתי הוא הזמן הראשוני במשך ראש השנה שאפשר לתקוע בשופר, זה מי עלות השחר. אותו אדם התחיל, למשל דוגמה, 10 שניות לפני עלות השחר, התחיל לתקוע, סיים את התקיעה בתוך עלות השחר. אז מה הדין? בכזה מקרה לא יצא ידי חובה. אמר לאביי, אביי אומר לרבה, מה ישנה? כלומר, מה שונה הדין הראשון מהדין השני? מה ישנה? אתם דבאינה, כולה תקיעה בחיובה ולקה, החנמה, החנמית, באינה כולה תקיעה בחיובה ולקה, הכוונה כזה דבר. מה שונים שתי הדינים? הדין שאמרת לי, שאם הוא מתחיל תחילת התקיעה לפני עלות השחר, מסיים אותה לאחר עלות השחר, שאתה אומר שהוא לא יצא, למה? כי צריך את כל התקיעה בזמן חיוב, וחצי התקיעה הראשונה היה מתי? שלא בזמן חיוב, הכוונה לפני עלות השחר. אם ככה, גם אותו דבר, שאדם שמע את תחילת התקיעה כשאותו בעל התוקע היה בתוך הבור, ואת המשך התקיעה שבעל התוקע יוצא מחוץ לבור, זה אותו דבר. הרי כל התקיעה היא לא קשרה פה. חלק התקיעה היא קשרה, חלק התקיעה לא קשרה. תראה את הגמרא, אומרת הגמרא ככה, אחי, אשתה, האם יש להשוות בין שני הדינים? אתם, לילה, לילה, זמן חיובה הוא כלל. הכוונה בזה ככה. שאותו אדם שומע את תחילת התקיעה לפני שיעלה עמוד השחר, לאף אחד בעולם בזמן הזה אי אפשר לתקוע. כלומר, זה בכלל לא זמן חיוב. אבל אחר, אומרת הגמרא, פה אצלנו, בור, מקום חיוב ההוא, לאותן העומדים בבור. כמו שלמדנו מדברים של רב הונא בעמוד הקודם. הרי מי שנמצא בתוך הבור הוא יוצא ידי חובה. אז לכן, כיוון שיש פה צד שמי שהוא יוצא ידי חובה, אז לכן, וכזה מקרה, גם שאותו אחד שמע את חצי התקיעה שהוא נמצא בחוץ, ובעצם החצי התקיעה הראשון הוא לא היה קשר, אבל כיוון שיש פה אנשים שהם בני חיוב, אלו שבתוך הבור, ויכולים לצאת ידי חובה, לכן זה שונה, שתי עדינים, וכזה מקרה הוא כן יוצא ידי חובה. אומרת אמרה הקדושה, למימרה, לסבא רבא, שמעת סוף תקיעה ולא תחילת תקיעה יצא, וממילא תחילת תקיעה ולא סוף תקיעה יצא. כבר דנו בדבר הזה כבר לעיל, אמרה כעת מביאה עוד פעם את השאלה הזאת. כלומר, יוצא מתוך הדברים של רבא, שאם אדם שומע את סוף התקיעה ולא תחילת תקיעה, למשל דוגמה, אותו אחד שהתחיל את התקיעה בתוך הבור, הרי אותו בן אדם נמצא על שפת הבור, הוא שומע רק את סוף התקיעה, כי התחילת התקיעה לא קשרה. אז זה נקרא, שומע את סוף התקיעה בלא תחילת התקיעה הוא יוצא, ואותו דבר לכאורה, שאדם שומע את תחילת התקיעה בלא סוף התקיעה הוא גם כן יוצא. אומרת הגמרא, אתה שמע, בוא והקשה עליך כמה קושיות. תקע בראשונה, הוא משך בשנייה כ2, אין בידו אלא אחת. למדנו את זה כבר, רק נזכיר את זה כבר את הדין הזה עוד פעם. לכמה אנחנו נראה את המשנה הזו בדף למד ג', שם אנחנו מדברים לגבי הסדרות שאדם צריך לתקוע, מלכויות, זיכרונות ושופרות. אותו אדם, בעל תוקע הזה, התחיל את התקיעה של המלכויות ועשה אותה ארוכה. למה? הוא רוצה ידי חובה גם כן לצאת בזיכרונות. אז מה הדין? יש לו רק תקיעה אחת. אפילו שעשה את זה כמו שתי תקיעות, יש לו רק תקיעה אחת. ולא נאמר שבעצם הבן אדם הזה אפשר לחלק את התקיעה לשניים. ופה אומרת הגמרא הקדושה, והמאי, תיסא לכלי בתרתי, לפי דברי של רבא, שאפשר לשמוע את סוף התקיעה בלי תחילת התקיעה, ותחילת התקיעה בלא סוף התקיעה, אותו דבר גם כן פה. כיוון שתחילת התקיעה שמענו בשביל מלכויות, ואת סוף התקיעה שמענו בשביל סוף זיכרונות, אפילו שהיה פה בעצם לצורך העניין כמו בלי הפסקה, גם נגיד שיוצא ידי חובה. אמרת על מה? פסוקי תקיעתא, מעדד אלא פסקינן. כלומר, באמת, סתם ככה אם אדם היה שומע את תחילת התקיעה לבד, או את סוף התקיעה לבד, יכול להיות שהוא כן יצא ידי חובה. אבל כאן פה, בדין הזה הוא דין אחר. למה? כי אפשר לבוא לחלק תקיעה אחת לשניים, לבוא להגיד שאחד מזה זה יהיה מלכויות, ואחד מזה זה זיכרונות, אין דבר כזה. אז אכן, אי אפשר לבוא לחלק. טוב, אומרת על מה אתה אשמה, עודי. למדנו להי בדף חבדיין עמוד ב', התוקע לתוך הבור, לתוך הדות, או לתוך הפיטס, אם כל שופר שמע יצא, אם כל עברה שמע לא יצא. אומרת על מה, אותו שאלה כמו ששאלנו כבר את זה להיל, המאי אומרת על מה, ליפוק, בתחילת תקיעה, מקמד אלי ארבב קלה. הכלבנה וזה ככה. הרי שהתחלנו לתקוע לתוך הבור, לתוך הדות, לתוך הפיטס, לא משנה מה. התחלנו לתקוע, לפני שהתערבבו הקולות, שמעתי קול תקיעה טובה. אומרת הגמרא, ואם אתה אומר לי שתחילת תקיעה בלא סוף תקיעה זה בסדר, למה כתוב במשנה שהוא לא יצא ידי חובתו? כאשר הוא שמע את סוף התקיעה בתור סוף עברה. הרי לפני שהתערבבו הקולות, אז הוא יוצא מפה שהוא
כן שמה תקיעה טובה. ומשום השאלה כזאת, הגמרא חוזרת בה ומסבירה את הדברים של רבא, אחרת ממה שהבנו בקסל קדטין. כי כמה רבא בתוקע ועולה לנפשי. הכוונה בזה ככה. לא מדובר פה שמישהו אחר נמצא בשפת הבור, כמו שאמרנו מקודם. מדובר פה על הבעל תוקע בעצמו. הוא נמצא בתוך הבור, התחיל את התקיעה בתוך הבור, ואז הוא מוציא את הראש שלו והמשיך את התקיעה מחוץ לבור. אומר לנו רבא, יצא ידי חובתו. שאתה אומר, שאלה, מה החידוש בזה? יהיה אחי, מה אלה ממה? מה החידוש בדברים האלו? הרי גם אם הוא שומע את כל התקיעה בפנים, הוא יצא, כל שכן, שחצי תקיעה בפנים וחצי תקיעה בחוץ, ברור שהוא יצא, מה החידוש בזה? אמרת, מה הוא דה? תאם, אז אם נדה, מה פקרה ש... והקעתי, שופר בבור. למשל, דוגמה, יש לו שופר תאמני ארוך. אותו אדם, למשל, דוגמה, התחיל להוציא את הראש, ועדיין השופר נמצא בתוך הבור. אז יש פה בעצם קטע בתוך התקיעה, שהקטע הזה הוא לא בסדר, אולי נגזור על מצב כזה. כלומר, ברמת העיקרון זה לא יהיה ככה, אבל אולי נגזור שיהיה כזה סבר, ואז אנחנו נגיד שהתקיעה שלו פסולה. לכן, כמה שמלן, חדש לנו רבה, שלא גוזרים את הרוג כזאת גזרה ולא חוששים לכך, ואנחנו אומרים שהתקיעה שלו היא תקיעה כשרה. אמר רב יהודה, בשופר של עולה לא יתקע. כלומר, שאדם הוריד מהכבש של קורבן עולה, שופר. כמובן שמדובר פה שהכבש הזה עדיין חי, או לפני זריקת הדמים. למה? כיוון שכל קורבן שהוא קודשי קודשים, לאחר שכבר זרקו את הדם, אז הדין הוא שכבר הקורבן הזה אין בו בעילה. ופה החידוש פה לגבי כבש שהוא מחיים, כמו שגם כן נראה בהמשך המהלך של הדין. אומרת, מה? לא יתקע. ואם תקע, יצא ידי חובתו, כמו שנסביר כבר. בשופר של שלמים לא יתקע, ואם תקע, לא יצא בכלל ידי חובתו. אומרת, מה הייתה? מה הטעם לחילוק בין עולה לבין שלמים? אומרת, מה פשוט? עולה, שזה קודשי קודשים, בת מעילה. כיוון שהיא בת מעילה, כיוון דמעל בה, איכשהו תקע בשופר ומעל, מעל בהקדש, נפקה לה לחולין, הוא הוציא את זה לרשות חולין, כלומר, הוציא את השופר מקדושה לחולין, ולכן הוא יוצא ידי חובתו. שלמים, זה לא בני מעילה נינו, כלומר, שלמים זה רק קודשים, אבל זה לא קודשי קודשים, אין בזה דין של מעילה, לכן איסורה הוא דרכי, כלומר, יש לך מצד שני גם כן איסור הנאה ליהנות מקודשים, אז אם ככה מה יוצאים פה, לא נפקה לחולין, אז לכן בעצם השלמים הרי לא יוצאים לחולין בזמן שהוא תוקע בשופר, זה נקרא עדיין השופר של שלמים, של קודשים, אז אם אלה אסור בענה, אתה לא יוצא בזה ידי חובה. אומרת הרמה הקדושה, מה מתקיף לרבה? רבה מתקיף על דברים של רבי יהודה. אומרת הרמה, אי מטמל, מתי אתה מועל בשופר? כשאתה לוקח שופר של העולם, מתי אתה מתחיל למעול? כשאתה מסיים את התקיעה. אומרת הרמה, לבטר דה תקע. כלומר, תקעת, קצת את הדי חובה, וכעת אתה נקרא של מועל. אומרת הרמה הקדושה, כי תקע באיסור התקע. הרי מתי המעילה מתבצעת אחרי התקיעה? תחילת התקיעה מתי היא הייתה? בפסלות. אז אם ככה, יוצאים פה בעצם שאתה תקעת בדבר של איסור. אז מה ההבדל אם ככה בין קורבן עולה לקורבן שלמים? אומרת הרמה, אלא אמר רבה, אחד זה ואחד זה לא יצא. אין הבדל בין עולה לבין שלמים, בשתיהם אתה לא יוצא ידי חובתך. אומרת הרמה הקדושה, ועד הרמה רבה, לאחר מכן רבה חזר בו ואמר, אחד זה ואחד זה יצא. כלומר, גם שופר של עולה וגם שופר של שלמים יוצא ידי חובתו, מה הטעם? מצוות לאו ליהנות ניתנו. כלומר, מצוות ניתנו לנו לעול ולא ליהנות מהם, ולכן זה לא נקרא שנהניתי. כלומר, לא נהניתי בזה שתקעתי בשופר של עולה ואני נקרא מועל בהקדש. נכון שזה אסור, אבל זה לא נקרא הנאה. וגם אותו דבר שאדם תקע בשופר של השלמים, זה לא נקרא הנאה שהוא נהנה מן ההקדש, ולכן הדין הוא שהוא יצא בזה לחובה. אמרת אמר עודן, אמר רב יהודה בשופר של עבודה זרה לא יתקע, ואם תקע יצא. בשופר של עיר הנידחת לא יתקע, ואם תקע לא יצא. כבר נסביר את החילוק, אבל ראשית כל נסביר מה שכתוב בגמרא. מסכת חולין לגבי שופר של עבודה זרה, שם מבואר ששופר של עבודה זרה גם לא יוצא בזה ידי חובה. שם תוספות מבארים שיש לחלק, כלומר שבשופר של הגמרא, במסכת, מה שהזכרנו במסכת חולין, מדובר בשופר של יהודי. שופר של יהודי, הכוונה, יהודי שלא עלינו עובד עבודה זרה, אי אפשר לבטל את העבודה זרה הזאת. זה אסור בענה העולמית, צריך לשרוף את זה. וזה הופך להיות כמו שופר של עיר הנידחת שכבר נסביר אותה. מה שאין כן פה, אנחנו מדברים על שופר של גוי. שופר של עבודה זרה של גוי, אפשר לבטל את העבודה זרה. הידי שהגוי יזלזל בעבודה זרה, אפשר לבטל אותה, ולכן זה מה שכתוב פה. עכשיו, כתוב פה, שופר של עבודה זרה לא יתקע, ואם תקע, יצא, למה יצא? כיוון שהשופר הזה בעיקרון, אמנם שהוא שופר של עבודה זרה, והוא אסור בענה, אבל הוא לא צריך לשרוף אותו. אז אם ככה, אנחנו אומרים מצוות שלאו נהנות ניתנו, מצוות לאו נהנות ניתנו, הדין הוא שיוצא לחובה. מה שאין כן שופר של עיר הנידחת לא יתקע, ואם יתקע גם כן לא יצא, מה היא טעמה? מסבירה הגמרא, עיר הנידחת כתות למכתת שיעורי. הכוונה, כיוון שצריך לשרוף את השופר הזה, וכל מה שנמצא בתוך הנידחת צריך לשרוף, אז הדין הוא שכל עומד להסתרף כשרוף דמי, ממילא יוצא מפה שהשופר הזה אין לו שיעור, לכן לא יוצאים את זה ידי חובה. אמר רבה,
המודר הנאה מחברו. אדם שהוא נדר שהוא לא יהנה מהחבר שלו, אז הנה הוא שמותר לתקוע לו תקיעה של מצווה. וזה לא נקרא שאני עובר על הנדר, אלא מותר לתקוע תקיעה של מצווה. עוד אם המודר הנאה משופר. כלומר, אדם אומר, אני לא יהנה מהשופר, בנדר. הדין מותר לתקוע בו תקיעה של מצווה, למה? כיוון שתקיעה של מצווה בשופר, הדין הוא שמצוות לאו ליהנות ניתנו, זה לא נקרא הנאה. אומרת הגמרא, עוד דין, ואמר רבא, המודר הנאה מחברו, מה זה עליו מי חטאת? כלומר, אדם בעצם ידיר את עצמו, אומר, אני מדיר את עצמי מאותו אחד שעובד בהזעה של אפר פרה אדומה, לא רוצה להיות מרשום הנאה, מותר לו לעזות עליו מתי? מי חטאת? מי חטאת הכוונה אפר פרה אדומה עם המים, בימות הגשמים, דווקא בחורף, אבל לא בימות החמה. למה בימות הגשמים? בימות הגשמים גם ככה קר, אז אם תקבל איזה שפריץ של אפר פרה אדומה של המים האלו, זה לא מוסיף לך להנאה, ולכן מצוות לאו ליהנות ניתנו, אז בסדר גמור, מותר לך שהוא יעשה את זה. אבל מה שאין כן בימות החמה, שגם ככה הגוף שלך נהנה מאיזה שפריץ של מים, הדין הוא שאסור לאותו אדם לעזות עליו מי חטאת בימות החמה. עוד אומרת הגמרא, המודר הנאה ממעיין, אותו אדם אמר, אני מדיר את עצמי במעיין הזה בנדר. אז מה הדין? אותו דבר. תובל בו תביעה של מצווה בימות הגשמים, אבל לא בימות החמה. דווקא בימות הגשמים, שאז אדם לא נהנה, קר לו גם ככה. אז אם ככה הוא נכנס, מה עם זה שאני נטהר? מצוות לאו ליהנות ניתנו, מותר לך. בימות החמה, שיש הנאת הגוף, אסור ליהנות מזה, כי אסור ליהנות מהנדר. אפילו שאנחנו אומרים מצוות לאו ליהנות ניתנו, אבל סוף כל סוף, הגוף שלך נהנה מכוח כך שאתה תובל כעת קיץ, וזה כיף להתקרב לתוך המעיין, אז ודאי וודאי שהדבר הזה הוא אסור. שלחו ללהבוע דשמואל, כפאו ואכל מצה. כלומר, כבר אנחנו נראה מי כפה את מי. בכל אופן, כפאו איזה בן אדם אחד, ואותו אדם אכל מצה מתוך ההכרח. וכעת אנחנו נכנסים לסוגיה של כל העניין של כוונה במצוות, האם צריך כוונה או לא צריך כוונה. מה הדין? יצא ידי חובה באכילה. מיד הגמרא מבררת ואומרת, מי כפה את מי? מה מדובר פה? כפאו מן, אילה אם הכפאו שד, אם מדובר פה, שלא עלינו, אדם נכנס לו רוח רעה, וכעת הרוח רעה אומר לו, תאכל מצה, תאכל מצה, תאכל מצה. אומרת הגמרא הקדושה, הרי יש לברר על הדבר הזה, והתניא, עיתים חלים ועיתים שותה. כלומר, יש אדם שלא עלינו, הוא סובל מהפרעה, שלפעמים הוא לא עלינו לא נורמלי, ולפעמים הוא בריא, כלומר בריא בנפשו. אז מה הדין ככה? כשהוא חלים, כלומר שהוא בריא בנפשו, הרי הוא כפיקח לכל דבריו, והוא מחויב בכל המצוות, כל הקניינים שלו זה קניין, הממכר שלו זה ממכר, כל ההלכות. וכשהוא שותה, כשהוא במצב של לא עלינו, של לא נורמלי, הרי הוא כשותה לכל דבריו, הוא פטור מהמצוות. ואם ככה, כל מעשה שהוא עשה, זה כאילו שהוא לא עשה. ואם ככה, אם אתה אומר לי שעל המצב הזה, אמר לנו שמואל שהוא יצא ידי חובתו, זה לא יכול להיות. למה? כי במצב הזה הוא היה בזמן שהוא פטור במצוות. ובוודאי שאם הוא אכל את המצה מכוח כפיית השד, אין בזה דין שהוא יצא ידי חובה, בזמן הזה הוא נקרא שותה. אומרת הגמרא, אמר רב אשי, שכפהו פרסיים. כלומר, כפאו אותו מי, לא עלינו גויים, כפאו אותו לאכול את זה, ואותו אדם לא אכל את זה בגלל שהוא רוצה לצאת ידי חובת אכילת מצה, אלא מה אותו אדם? אותו אדם אכל את המצה כי כפאו אותו הפרסיים. אז מה הדין? הוא יצא ידי חובתו. אומרת הגמרא, אמר רבא, רבא לומד מתוך הדברים של אבוע דשמואל, זאת אומרת, התוקע לשיר יצא. כלומר, שאתם שתוקע, שתם בשביל שיר וזמר, ואז יצא לו תקיעה טובה, ותרועה טובה, ותקיעה טובה, יצא ידי חובתו. אומרת, מה פשיטה, היינו אח. מה חידשת יותר מהדברים של אבוע דשמואל? מה ההבדל? פה אמרנו שמצוות לא צריכות כוונה, ופה אומרים מצוות לא צריכות כוונה. אומרת, מה לא? בשופר יש יותר חידוש. מה החידוש יותר בשופר? אומרת, מה הוא לתימה אתם? אכול מצה, אמר רחמנא, תורה אומרת לך, תאכל מצה. ואכל, סוף כל סוף, לא אכפת לי שכפה אותך שד. אכלת את המצה, אכלת את המצה. לא כתוב בתורה, תאכל מצה ותזכור שאתה אוכל מצה. לא. אז לכן, זה פחות חידוש. אבל אחה, ואנחנו אומרים לדף חפכת עמוד ב', אבל אחה, זכרון תרועה כתיב. כתוב בתורה הקדושה, זכרון תרועה, מה הייתי מבין מפה? שצריך האדם להעלות בזיכרונו ולכוון לצאת ידי חובה. אז מעדין, היינו חושבים שבכזה מקרה הוא לא יצא? והיא מתעסק באלמר, כלומר אותו אדם שהוא תוקע לשיר, הוא תוקע סתם בתור מתעסק, לא בשביל זיכרון תרועה, כמה שמלן, מחדש לנו רבה, שגם בתקיעת שופר לא צריך כוונה, ויוצאים בזה ידי חובה. אומרת אמר, אלמה כסבר רבה, כלומר אנחנו רואים שרבה סובר, מצוות אין צריכות כוונה, כלומר עצם זה שקיימת את המצווה, זה הכוונה הטובה ביותר, לא צריך לכוון עוד תוספת. אומרת אמר, הייתי ואמר, מה כשהקושייה דברי רבה, כתוב במשנה במסכת ברכות בדף י' ג' היה קורא בתורה והגיע זמן המקרא. אדם קורא בתורה בלילה, הגיע פתאום תוך כדי זה שהוא קורא פרשת ואתחנן, הגיע זמן המקרא, הגיע זמן קריאת שמה. מעדין, אם כיוון לבו יצא ואם לאו לא יצא. זאת אומרת, אם אותו אדם מתכוון כעת תוך כדי שהוא קורא בתורה לקרוא
לקריאת שמה, לשם מצוות קריאת שמה, יצא. ואם לאו לא יצא. אומרת הגמרא, מה הכוונה פירוש המילה כיוון ליבו? מה כיוון ליבו? אומרת הגמרא, לאו, מה כיוון ליבו? לצאת. כלומר, משמע פה שצריך להתכוון לצאת ידי חובת קריאת שמה, דהיינו שצריך כוונה במצוות. אומרת הגמרא, לא. הכוונה כיוון ליבו לקרות. לא לקרות. אומרת הגמרא, מה זאת אומרת לקרות? לקרות הקקרי. הוא אדם הזה קורה. מה הוא צריך להתכוון לקרות? הוא קורה. אומרת הגמרא, הכוונה במשנה שמה מדובר בקורא להגיע. כלומר, אותו אדם קורא בשביל להגיע את הספר תורה, הוא בעל מגיע. אותו אדם קורא, כשמגיעים, לא הוגים את כל המילים בפה. ולכן, כאשר אותו אדם קרא להגיע, אם הוא אכן קורא והוא מוציא את הדברים בפה שלו מילה במילה, הוא יצא ידי חובתו. ואם לאו, הוא לא יצא ידי חובה, אבל הוא לא חייב להתכוון לשם מצוות קריאת שמה, כי מצוות לא צריכות כוונה. אמרת גם אתה שמה. מהמשנה שלמדנו בדף חף זין עמוד ב', כתוב כך. היה עובר אחורי בית הכנסת, או שהיה ביתו סמוך לבית הכנסת. ושמע כל שופר או כל מגילה, אז תלוי ככה. אם כיוון ליבו יצא, ואם לאו לא יצא. מה הכוונה כיוון ליבו בעניין של כל שופר וכל מגילה? מה אם כיוון ליבו לצאת, אומרת הגמרא? מה הכוונה כיוון ליבו? לכאורה לצאת. כלומר לצאת ידי חובה. מה שמע מפה? שצריך כוונה במצוות, אומרת הגמרא. זה לא כיוון ליבו לצאת כמו שאתה מבין, אלא כיוון ליבו לשמוע. אומרת הגמרא, לא, לשמוע. אומרת הגמרא, מה הפירוש? ממתי צריך לכוון לשמוע? הוא שמע. אומרת הגמרא, לשמוע, והשמע. איזה כוונה צריך מיוחדת? כוונת שמיע. אומרת הגמרא, סבור חמור בעלמא. הכוונה, שאותו אדם שומע קול שופר, הכוונה, הוא לא ברור לו שזה קול שופר, הוא חושב אולי זה קול שנערה של חמור. וזה הכוונה של המשנה. כיוון ליבו לשמוע, ואכן הוא מזהה שזה קול שופר, אז הוא יצא ידי חובה. אבל הוא לא צריך שום כוונה במצווה. אומרת הגמרא, עוד שאלה. הייתי וכתוב בברייתא, נתכוון שומע ולא נתכוון משמיע. כלומר, רק השומע התכוון, מי זה השומע? כלומר, אותו אדם מהקהל, והמשמיע, כלומר, הבעל תוקע, לא התכוון. אז מה, לא התכוון משמיע? או הפוך, משמיע, כלומר, הבעל תוקע, התכוון, ולא נתכוון שומע. כלומר, אותו אדם מהקהל לא התכוון לצאת ידי חובה. לא יצא. עד שהתכוון, שומע ומשמיע. כלומר, ששניהם צריכים כוונה. כלומר, הוא יכוון עליי, ואני יכוון עליו. מסבירה כעת הגמרא את הברייתא בשתי אופנים. האופן הראשון הוא ככה. בשלמה אני כוון משמיע ולא התכוון שומע. מה אתה אומר לי שהשומע לא התכוון, הוא לא יצא ידי חובה, למה? כי אותו אדם חשב, הוא אומר, כסב הוא חמור באלמה, חמור באלמה. הוא שבר, חשב שזה חמור באלמה, הוא לא שמע טוב את כל השופר, הוא אמר, זה חמור, זה שופר וכו'. אז לכן אנחנו אומרים שהוא לא יצא ידי חובה, כיוון שהוא לא שמע כל שופר כמו שצריך. הוא אומר, אלא, הקטע הראשון התכוון שומע ולא התכוון משמיע, איך היא משכחת לה? זאת אומרת, פה מדובר פה, שמה? שהמשמיע, כלומר, מי שבעל תוקע, הוא לא התכוון. מה זאת אומרת? אומרת הגמרא, מה לאו ותוקע לשיר? דהיינו, מדובר פה לכאורה שאדם בעצם תוקע לשם לשיר, ומה כתוב פה? תוקע לשיר שבעצם אותו הבעל תוקע התכוון לשיר, ומה אנחנו רואים מפה? שכתוב לא יצא, שהנה המשמיע התכוון לשיר, והשומע התכוון לצאת ידי חובה, מה אנחנו רואים מפה? כתוב פה לא יצא ידי חובתו, משמע מפה שאם אדם לא מתכוון להוציא ולצאת ידי חובה הוא לא יצא? אמרת מה לא, אותו דבר. דינמה דקמנה באח נבוכה. מה הכוונה שהוא לא התכוון המשמיע? דיינו שהוא לא תוקע כהוגן. הוא בעצם תוקע תקיעות קצרות. אז אנחנו אומרים, נתכוון משמיע, דיינו שיתקע כהוגן. נתכוון שומע, שידע שזה קול שופר. אז הוא יצא ידי חובה, זה הפירוש לפי דעת רבה. אבל לא צריך להתכוון לצאת ידי חובה, כי אין מצוות האלו לא צריכות כוונה, ככה דעתו של רבה. אמר לי אביי, אביי אומר לרבה כזה דבר. אלא מאתה, מה אתה אומר לי? אתה אומר שאדם שעושה את המצווה גם בלי כוונה הוא יוצא ידי חובה, אשאל אותך שאלה בדיני בל תוסיף. כידוע לנו, התורה הקדושה אמרה שאסור להוסיף ואסור לגרוע על המצווה. התורה אמרה לנו לישון 7 ימים בסוכה, אסור לישון 8 ימים בסוכה. התורה אמרה לנו לקחת 4 מינים, אסור לקחת 5 מינים. וכן זה הדרך בכל מצווה ומצווה, אסור להוסיף ואסור גם כן לגרוע. השאלה ככה, אדם שישן ביום השמיני בסוכה, למשל דוגמה חם לו, הוא קשה לו לישון בבית, הוא רוצה לישון בסוכה, ביום השמיני. אז מה לפי דבריך? שאתה אומר שאין צריך כוונה במצוות, אותו אדם אמור לקבל מלכות, למה? כי אין כוונה, אין צורך בכוונה במצוות, והוא ישן כעת ביום השמיני, אז לפי דבריך, אותו אדם כעת עבר על בל תוסיף. זה מה שאתה אומר. אלא מעתה ישן בשמיני בסוכה אילקה, שעבר על בל תוסיף, אמר לו, ענה רבה לאביי, שאני אומר, מצוות אינו עובר עליהם אלא בזמנם. הכוונה בזה ככה. דווקא בזמן שלהם עובר, למשל דוגמה, שאדם לוקח תפילין והוא שם 5 פרשיות, במקום 4 פרשיות, זה נקרא בזמן עובר. שאדם לוקח ציצית, שם 5 ציציות, במקום 4 ציציות, עובר. אבל, שאדם יושן בסוכה ביום השמיני, שזה כבר לא הזמן, נגמר הזמן, אין דין של בל תוסיף. פה לא עובר על בל תוסיף. ולכן, הכוונה פה לא מועילה ולא מורידה, ולכן הוא לא ילקה. מה הדרמה הקדושה? מה טיב רב שמן ברבא?
שמן ברבה מקשה קושייה על מה שאמר רבה. כתוב ככה, מניין לכהן שעולה לדוכן, הכוונה שעולה כדי לברך את עם ישראל, שלא יאמר, הואיל ונתנה לי תורה רשות לברך את ישראל, אז אני אוסיף עוד איזה ברכה. אוסיף ברכה אחת משלי, כגון הוא יוסיף ברכה כזאת, אדוני אלוהי אבותיכם, יוסף עליכם וכו'. כתוב שאסור לו להוסיף על ברכה. תלמוד לומר, לא תוסיפו על הדבר. כלומר, אסור להוסיף שום דבר. והאחה, כיוון דבריך, ההורי לזימנה. כלומר, אותו אדם סיים את שלושת הברכות, סיים. כעת הוא מוסיף עוד ברכה, כבר עבר הזמן, לכאורה, הוא לא אמור לעבור על בל תוסיף לפי הדברים של רבא. רבא אמר, מתי בל תוסיף עוברים? דווקא בזמנו. פה כבר הוא סיים את המצווה. אז אם ככה, הוא לא אמור כעת לקבל בל תוסיף. למה כתוב בברייתא שעובר על בל תוסיף? זה קשה על רבא. אז הגמרא, אחרי מה יסקינן בדי לא סייר. פה מדובר פה שהוא אחרי הפסוק הראשון אמר עוד תוספת ברכה. אז זה אנחנו אומרים שזה בל תוסיף. אומרת הגמרא, והתניא סיים. כתוב בברייתא שהוא סיים, ולמרות כן יש פה בל תוסיף. ואתה אומר, לא, מה הכוונה סיים? סיים ברכה אחת. כלומר, אחרי שהוא סיים את הברכה הראשונה, אז הוא הוסיף את הברכה, יוסיף השם עליכם ככם אלף פעמים. שאתה אומר, השאלה והתניה, כתוב בברייתא המפורש, סיים כל ברכותיו. כלומר, אחרי שלושת הברכות, הוא סיים את כל הברכות, ואז הוא הוסיף ברכה, הוא עובר על בל תוסיף. פה, קושייה ודאי על רבה, פה אנחנו אומרים, האדם סיים את המצווה, ולמרות כן מה אנחנו אומרים, יש לו דין של בל תוסיף. מה רבה אמר לנו? שסיימנו את המצווה, סיימנו את הסוכה, סיימנו כבר את שבע ימים של סוכות, אין בל תוסיף כאשר אדם יושן ביום השמיני. אומרת הגמרא, תשובה, שאני אחא, כיוון דאילו מתרמה לציבור האחרינה, אדר מברך כולו יום יזימנו. הרי הכהן יכול לברך כמה שהוא רוצה פעמים ברכת הכהנים. 10 פעמים, 20 פעמים היום כמה מניינים, הוא יכול ללכת בכותל כל היום לברך שם ברכת הכהנים, אם הוא רוצה, עם כוונה כל הזמן של תפילת שחרית, יכול לברך. בכל אופן, פה, לכן כל הזמן יש לו דין של בל תוסיף. מה שאין כן, ביום השמיני של חג הסוכות, שוודאי וודאי, זה כבר עבר הזמן לגמרי, אי אפשר, האדם רוצה להגיד, אני יושן בסוכה, זה לא סוכה ולא כלום, עבר כבר, לכן בזה אין דין של בל תוסיף. הגמרא כעת תביא הוכחה ללימוד הזה שכעת אמרנו, שכל מצווה שיש אפשרות לעשות אותה עוד פעם, הדין הוא שהיא נקראת עדיין בזמנה, כמו שאמרנו כעת לגבי ברכת הכהנים, אומרת הגמרא, מן התמרא, כלומר, מהיכן יש לי לומר את הדברים האלה? זנן. כתוב משנה מסכת זבחים בדף פ לגבי דין של זריקת הדם. ידוע לנו, כמו שאנחנו אומרים בכל בוקר, שישנם דמים על המזבח ששמים אותם 4 מתנות, ישנם דמים רק מתנה אחת. הבכור והמעשר והפסח מתנה אחת, שלמים, עולה והשם, חטאת זה 4 שהן 4, בכל אופן כל אלו, הדין שלהם ששמים אותם גם תודה, שמים אותם 2 מתנות שהן 4. עכשיו מה שקרה לאותו כהן בבית המקדש, הוא שחט קורבן, למשל דוגמה בכור, והתערבב לו בכור עם עוד בכור, או התערבב לו בכור ושלמים. אז יש בזה כמה הנחות. הניתנים בעצם מתנה אחת שנתערבו הניתנים במתנה אחת. כלומר, יש פה 2 בכורות, בכור ועוד בכור. או למשל דוגמה, בכור ופסח. שתיהם זה מתנה אחת. אז מה הדין? יינתנו מתנה אחת, אין פה שום בעיה. קח את הדם, תן לו שפיכה אחת על המזבח, הכל בסדר גמור, לא עשית פה שום בל תוסיף. מתן 4 ומתן 4, למשל דוגמה, יש לנו דמים של עולה עם דמים של שלמים, או לא משנה, דמים של עולה עם דמים של אשם, שלמים באשם, וכן זה הדרך. כל אלו שמתן 4 ומתן 4, ינתנו במתן 4. זאת אומרת, קח אותם במתן 4 כדינה כמו שצריך. מה הדין? מתן 4 ומתן 1. פה מתחיל פה בעיה. למשל דוגמה, יש לי פה עכשיו דמים של שלמים, או של עולה, או של אשם, לא משנה. אחד מהדמים שניתנים ב-4, נתערבו במתן 1. למשל דוגמה, התערבו בדם בכור. אז מה הדין? ואתה, מה בזה נחלקו תנאים רבי אליעזר ורבי יהושע. רבי אליעזר אומר, ינתנו במתן 4. רבי יהושע אומר, ינתנו במתן 1. רבי אליעזר אומר, אין מה לעשות, בתוך הכוס הזאת, שייתן כעת 4 מתנות. רבי יהושע אומר, לא, אל תיתן 4 מתנות, תיתן רק מתנה אחת. אומרת הגמרא, אמר לו רבי אליעזר. רבי אליעזר אומר לרבי יהושע, איך אתה עושה דבר כזה? הרי הוא אומר, עובר על בל תקרא. כעת, לפי שאתה נותן רק מתנה אחת במקום 4 מתנות, בדם הזה של השלמים לדוגמה, אתה עובר על בל תקרא. כי התורה הזאת שאמרה לתת 4 מתנות, ואתה נותן רק מתנה אחת. אלו חזרה רבי יהושע, גם לפי דבריך עובר על בל תוסיף. אמר לו רבי יהושע, הרי עובר על בל תוסיף, מה אתה אומר? שלקחת את הכוס הזאת ולתת בו 4 מתנות. הרי מדם הבכור צריך לתת רק מתנה אחת, כעת אתה שם 4 מתנות, אתה עובר על בל תוסיף. אמר לו רבי אליעזר, לא נאמר בל תוסיף, אלא כשהוא בעצמו. מתי זה בל תוסיף? בל תוסיף דווקא כשהוא בעצמו. למשל דוגמה, אתה לוקח דם של בכור, במקום לתת מתנה אחת, אתה שם 4 מתנות, זה בל תוסיף. אבל כאשר אתה לוקח דם של בכור ושלמים מעורבבים ביחד, הם בדין של בל תוסיף. אמרת מה אמר לו רבי יהושע? רבי יהושע אמר לו, יש לי 2 תשובות להגיד לך. דבר ראשון, לא נאמר בל תגרא, אלא כשהוא בעצמו. כל האיסור של לגרוע זה דווקא כשהוא בעצמו. למשל דוגמה, לקחתי דם שלמים, דם עולה, במקום לשים 4 מתנות נתתי מתנה אחת על המזבח,
זה בל תיגרה, דבר ראשון. דבר שני ועוד, אני אגיד לך למה עדיף לעבור על בל תיגרה ולא לסוף לעבור על בל תוסיף. בוא נלך גם לפי הסברה שלך, שגם יכול להיות שעובר כעת על בל תיגרה. ועוד, אמר רבי יהושע, כשלא נתת, עברת על בל תיגרה ולא עשית מעשה בידיך. כלומר, כזה דבר. כשאתה באת ונתת רק מתנה אחת במקום ארבע, אתה לא עשית מעשה בידיך. איך עברת על בל תיגרה? בשב אל תעשה. אז אם ככה, כשאתה באת ונתת, כלומר, אתה כעת לקחת את הדם של הבכור, והדם של השלמים שמורבבים ביחד, ושמת אותה למזבח, אומרת הגמרא, עברת על בל תוסיף, ועשית מעשה בידיך. כלומר, עשית פה שתי דברים. עברת בל תוסיף, וגם עשית את זה בקום ועשה, ועשית מעשה בידיך. אז מה עדיף יותר? עדיף יותר על איסור, לעבור על איסור בשב ואל תעשה, ואז מאשר לעבור על איסור בקום ועשה. אתה לפי דבריך שאתה אומר, כעת לתת ארבע מתנות, אתה אומר לעבור בקום ועשה. עד כאן הדיון והדו-שיח במשנה. כעת הגמרא תבוא ותוכיח את מה שהסברנו מקודם. אנחנו בעצם באמצע להוכיח מהלך כזה, שכאשר אדם עושה עוד מצווה, ויש לו אפשרות לעשות עוד מצווה לאחר מכן, עדיין כל היום זמנה הוא, כמו שכבר נסביר. ואחר, כיוון דייב למתנה מבכור, עברה ללזמן. הכוונה ככה. איך שאדם נתן מתנה אחת מהבכור, עבר הזמן, זהו, נגמר. וקטני דעבר. רבי יהושע אומר לנו, ככה ראינו בדו שיח של רבי יהושע ורבי אליעזר, שאם הוא יוסיף לתת מדם הבכור עוד מתנה, מה ידעים? עובר על בל תוסיף. אומרת הגמרא, והקטני דעבר משום בל תוסיף. אומרת הגמרא, למה? אבל כבר הוא סיים עם הבכור. לא בשום דאמרינן, כיוון דאילו מתרמה לבוכה אחרינה, עד ארמזה מיני, כולו יום איזה ימנעו. הכוונה בזה, למה אנחנו אומרים דבר כזה? למה יש לו דין של בל תוסיף? כיוון שאם יזדמן לך כעת עוד בכור, פתאום יבוא עכשיו לצורך העניין עוד כהן שצריך להקריב בכור. מה אתה אומר לי? אז יוצא מפה שהבכור, אפילו שעם הבכור הזה סיימתי, אבל כיוון שמצוות הקרבת הבכור הוא כל היום, יבוא לי כמה בכורות, אז אכן אנחנו אומרים שיש פה דין של בל תוסיף. ואותו התשובה גם כן למה שאמרת מהברכת הכהנים. מה אמרת מקודם מהברכת כהנים? ברכת כהנים, אתה אמרת לי שהתורה אומרת לנו שצריך לעשות רק שלוש ברכות, ואותו כהן בא ועשה ארבע ברכות, אמרנו זה בל תוסיף. מה התירוץ שתירסנו לך? למה עובר על בל תוסיף? כיוון שכל יום מזים לו, כיוון שאם יזדמן לו עוד קהל, הוא יברך עוד הפעם. מה אנחנו רואים פה? כל דבר שאפשר לעשות אותו עוד פעם, הדין הוא שכל יום מזים לו, ורק על זה עוברים על בל תוסיף. אבל מה שאין כן, למשל דוגמה בסוכה. בסוכה שכבר נגמר הזמן, שבע ימים נגמרו. אין לו אפשרות לעשות כעת עוד סוכות, נגמר. אז לכן, אין בזה דין של בל תוסיף לאחר הזמן. אומרת הגמרא הקדושה, ממאי? שואלת הגמרא מיד, יש לנו בעצם להוכיח כנגד זה. דין מה אומרת הגמרא הקדושה, כסב רבי יהושע, מצוות עובר עליהם אפילו שלא בזמנם. הכוונה בזה ככה. איך אנחנו צריכים לבוא להוכיח מהדברים של רבי יהושע, שאנחנו רואים, כיוון שכל היום זמנו, אז לכן בעצם אנחנו רואים, כיוון שאם מתדמן לעוד מצווה, אז לכן יש פה דין של בל תוסיף. מי אומר? אולי רבי יהושע סובר, שבעצם מצוות עובר עליהם אפילו שלא בזמנם. למשל דוגמה, יכול להיות שרבי יהושע יסבור אם תשאל אותו בסוכה, שאדם עובר כן על בל תוסיף. איך פה בעצם הוכחה? אין פה שום הוכחה לבוא בעצם להגיד שהטעם של רבי יהושע הוא בגלל שכל היום איזה זמן זריקת אדם. לא כתוב דבר כזה. יכול להיות שרבי יהושע יגיד לך, למרות שנגמרה המצווה, יש לך דין של בל תוסיף. אין פה הוכחה מוכחת. עמד הגמרא, זה הכוונה שלנו לבוא ולהוכיח. הנה נחי כאמרינן, זה הכוונה שלנו לבוא ולהגיד כנגד רב שמן בר אבא, כמו שכבר אנחנו נגיד. אומרת הגמרא הקדושה, רב שמן בר אבא, מהי טעמה שביק מתניתין ומותיב מברייתא? הכוונה בזה ככה. יש לנו פה שתי ברייתות, יש לנו פה שתי דברים, ברייתא ומשנה. הברייתא מה שראינו לגבי ברכת כהנים, המשנה מה שראינו לגבי דין זריקת אדם, שיש בזה דין של בל תוסיף. אומרת הגמרא, למה רב שמן בר אבא הולך להקשות קושייה מברייתא ומקשה קושייה ממשנה? תמיד עדיף יותר להקשות ממשנה, כי משנה זה דבר הרבה יותר מבורר מאשר ברייתא. מה הטעם בדבר הזה? לא טבעי מתניתין. אומרת הגמרא, למה הוא לא מקשה מהמשנה? שהיה לו את הסברה שאנחנו אמרנו, מה הטעמה? מתניתין מהי טעמה לא מוטיב, כיוון דאילו מתרמה לבוכה אחרינה, בא ימי הזה מיני כולו יום אז ימנעו, כנראה. מה הסיבה שהוא לא יקשה קושייה מכוח המשנה? כי מה היינו אומרים כזה דבר? לא, זה לא הוכחה כנגד רבה. למה זה לא הוכחה? כי שמה, כי אם יתדמל לך בכור אחר, אז כל היום הזמן שלו. אז לכן אני לא יכול להקשות קושייה כנגד רבה. שוב פעם, רב שמן ברבה יקשה קושייה מהכהנים כנגד רבה, שמה שרבה אמר, שאם אדם יושן ביום השמיני בסוכה, הוא לא מקבל מלכות, כיוון שזה כבר לא זמנו. אז אני לא יכול להקשות קושייה מאדם הזה, מה שאמרנו, אדם של בכור ואדם של הקורבן שלמים וכדומה. למה? כי פה אנחנו אומרים, אם יתדמל לו בכור אחר, אז כל היום זמנו, וזה לא דומה לסוכה.
אז אומרת הגמרא, באותו משקל אנחנו יכולים גם כן לבוא ולדחות אותו, להגיד לו, ברית הנמי, כיוון דאם יתרא מציבור אחרין, הדר מברך, כול היום מזים להם. זה התירוץ שבאנו תירצנו. באנו אומרים לו כזה דבר. אנחנו אומרים לו, כמו שאתה בעצם לא יכול לקשות קושייה מהמשנה הזאת, גם מהברית הזאת אתה לא יכול לקשות. למה? כי גם בברית, מה אנחנו אומרים? אם יתרמה לך ציבור אחר, אם פתאום יזדמן עוד ציבור, אז מה הדין? אז אתה יכול לברך. לכן כל היום אתה יכול לבוא לברך. אתה לא יכול לקשות קושייה על דברי רבא, שרבא דיבר על דבר שבכלל אין אפשרות לעשות אותו פעם שנייה על הסוכה, וזה התירוץ של הגמרא. אז מה רב שמן ברבא ישיב על כך? אז מה באמת כוונת רב שמן ברבא שהוא יקשה מפה, מהברייתא של ברכת כהנים? רב שמן ברבא אומר מה אתם, לא סגי דלא יאיב. הכוונה בזה ככה. למה הקשיתי דווקא מהברייתא ולא הקשיתי מהמשנה? כי פשוט מאוד. כי במשנה, אני אומר לך כזה דבר, אין אפשרות שאני אגיד, טוב, אני לא רוצה לבוא ולתת מהדם של הבכור החדש. אין דבר כזה בעולם. זה לא תלוי בדעת שלך, אתה חייב לתת דם בכור. מגיע בכור חדש, צריך לתת את הדם על המזבח. אז לכן בעצם אנחנו אומרים, זה נחשב כל היום זמנו. כיוון שיש לך חובה לתת מהבכור, אז לכן כל היום זה נחשב זמנו. אבל פה, בברכת כהנים, זה לא נחשב כל היום זמנו. למה? זה לא נחשב כל היום זמנו. אמרת, מה אחה? היא באה, היא מברך. היא באה, היא שלא מברך. זאת אומרת, היא רוצה יברך, היא רוצה לא יברך. הכוונה, אין לאף אחד חובה, אחרי שכבר פעם אחד הוא עשה ברכת כהנים, לבוא לעשות כמה פעמים כהנים. לא. אנחנו עומדים פה, הלכה גם כן, ככה, תוספות גם כן מהיר, שאם אדם ירצה לעשות ברכת כהנים פעם אחד ולא יותר, אין חובה. גם שדומה, אדם יתפלל בכותל, יזדמן לו להתפלל בכותל, הוא לא צריך כעת ללכת לכל המניינים, יגיד לו, תשמע, אם אתה לא מברך, אתה עובר בעשה, לא? מה פתאום, פעם אחד בירכת, נגמר הסיפור. אז לכן, מה יוצא מפה? אחרי הברכה הראשונה שבירך אותו כהן, אז מה הדין שלו? הוא כבר סיים את המצווה שלו. ומה אנחנו רואים בברייתא הזאת? בברייתא הזאת אנחנו רואים שאם כעת הוא יבוא ויוסיף עוד ברכה, הוא עובר על בל תוסיף. אז מה אתה רואה מפה? שגם דבר שעבר מצוותו, הדין הוא שיש פה בל תוסיף, וזה הקושייה שהקשה רב שמן ברבא על רבא. אבל כמובן, אנחנו באנו ותירצנו את התירוץ בצירוץ פשוט. מה אמרנו? התירוץ הוא, אמרנו שכיוון שבעצם אנחנו אומרים שכל היום זמנו, שאם יזדמן לו קהל אחר, כל היום זמנו, זה בעצם כוח הסברה. בעצם כל אחד ואחד לוקח את זה לכיוון שלו. הגמרא שלנו, שאומרת שזה לא שאלה מהברייתא של ברכת כהנים, מה היא תגיד לך? שכיוון שכל היום זמנו, אז לכן זה לא שאלה על דברים של רבא, שרבא דיבר על דבר שכבר זה לא זמנו, ורב שמן ברבא אומר לו, כיוון שכבר נגמרה המצווה, כשהמצווה היא דברך רק פעם אחת ולא יותר, אם ככה יוצא מפה שזה כבר לא נקרא זמנו, אפילו שאפשר, זה כבר לא נקרא זמנו, ולכן אנחנו רואים שעובר על בל תוסיף, זה מה שרב שמן ברבא הקשה על רבא, בכל אופן הגמרא כעת תביא לנו עוד תירוץ לקושייה של הבית. אביי אמר כזה שאלה, שאם מצוות לא צריכות כוונה, אז למה לא מקבלים מלכות על שינוי, שאלה בסוכה בשמיני של חג הסוכות? הרי מה אתה אומר לי? אתה עובר על בל תוסיף. אומרת, מה זה בשעה? רבא אמר ככה, לצאת לא באי כוונה, לעבור באי כוונה. הכוונה בזה ככה. לצאת ידי חובת מצווה, אין צורך בכוונה. כדי לצאת ידי חובת קריאת שמה, אין צורך בכוונה, הרי אני מתכוון לצאת ידי חובת קריאת שמה, הרי אני מתכוון לצאת ידי חובת שופר, אין חובה. אבל בשביל לעבור בבל תוסיף, אתה חייב כוונה. מה כוונה? נוסיף את זה עוד קצת, להוסיף את הפירוש הדברים האלו, דהיינו. בשביל לעבור על בל תוסיף, אתה צריך לישון ביום השמיני ולהגיד, הרי אני יושן כאן לשם סוכה. אם אתה תעשה ככה, רק אז תעבור על בל תוסיף ותקבל מלכות. אם סתם תישן בלי כוונה מסוימת, כיוון שזה לא הזמן, כמו שאנחנו נראה כבר בהמשך, יותר לבאר את הדברים, אז הדין הוא שאין פה בל תוסיף. אמרת, מה השאלה מיד על הדברים האלו? ומתן דמים לרבי יהושע עדי לעבור ולא באי כוונה. כוונה בזה ככה. למדנו במשנה שהזכרנו קודם, במשנה במסכת זבחים, מה שראינו שמה, בדעת רבי יהושע, שאם הוא ייתן עוד מתנה מדם הבכור, הוא עובר על בל תוסיף. ושם אנחנו רואים, ודאי וודאי, ששמה זה עניין לעבור. ושם אנחנו רואים, ולא באי, בל תוסיף, לא באי כוונה. מה כוונה לא באי כוונה? להסביר. שאותו אדם, לצורך העניין, נותן מדם הבכור, פעם שנייה, הרי יש פה בעצם דם בכור ודם שלמים מעורבבים. פעם שנייה אין כוונתו לשם בכור, פעם שנייה כוונתו לשם שלמים. מה כתוב בדברים של רבי יהושע? שאם הוא ייתן, הוא יעבור על בל תוסיף. שם אנחנו רואים מפורש, גם בלי כוונה להוסיף, הוא עובר על בל תוסיף. את הרסת הגמרא, אלא אמר רבא. כוונתו של רבא הוא ככה. לצאת לא באי כוונה. כדי לצאת ידי חובה במצווה, כמו שהזכרנו למשל דוגמה בשופר, וכל ההלכה היא, בזה אנחנו אומרים שלא צריך כוונה. אבל, אומרת הגמרא, לעבור זה תלוי. בזמנו לא באי כוונה. כלומר, אם זה כעת הזמן, לא צריך כוונה. למשל, דוגמה כמו שהזכרנו לגבי הדמים. כיוון שכל היום זמן של דם בכור, אז אם אתה תיתן פעם שנייה מדם הבכור, אתה עובר על בל תוסיף. וכן זה הדרך, כל דבר ודבר. למשל, דוגמה תפילין. תשים ארבע פרשיות, כל היום הזה הזמנו, אתה עובר על בל תוסיף גם בלי כוונה מסוימת. בכל דין בל תוסיף, אם זה הזמן כעת, גם בלי כוונה אתה עובר על בל תוסיף. אבל שלא בזמנו. למשל, דוגמה, ביום השמיני של חג הסוכות,
דהיינו בשמיני עצרת, שזה כבר לאחר סוכות, בזה אם תרצה לעבור על בל תוסיף, באי כוונה. צריך להתכוון, הרי אני יושן לשם סוכה, ואז אם אותו אדם יעשה כך, הוא יקבל מלכות. כי זה לא בזמנו כעת. בשביל להכיל על כך מצווה, הוא חייב כעת להתכוון. אז זה כבר דין אחר. אבל בזמנו, כמו שהזכרנו אותה כעת, לא צריך כוונה. אז אם ככה, הדברים של רבא נשארו לנו עד עכשיו, שלא צריך כוונה למצוות. אנחנו נראה בהמשך את דעתו של רבי זירא. חזקים וברוכים תהיו, בשורות טובות, ישועות ונחמות.